אוקיי, אני שמח לעדכן שסוף סוף יצא לנו הדגם של גוגל, המודל החדש שמאפשר לנו לערוך תמונות ברמה של פוטושופיסט צמוד, של מעצב גרפי ברמה גבוהה. זה מאפשר לנו גם לשלב, לעשות מיקס מכמה תמונות ביחד, וגם לקחת תמונה אחת, למשל תמונה של בגד, ולהפוך אותה למשהו הרבה יותר מומחש, הרבה יותר ברמה של צילום סטודיו בחוף הים, או לא משנה באיזה מקום שאנחנו נבחר. אני בכוונה לוקח פה כמה דברים קשים, ואני רוצה לראות איך זה יצא לנו. אז אני קודם כל לוקח פה איזושהי תמונה של בגד, ואני רוצה לקבל איזושהי המחשה של הדגם הזה על הגוף. אז אני רוצה שזה יהיה בגד על דוגמנית. תמחיש לי את הבגד הנוח הזה על מודליסטית. יש מילים שעדיף להימנע מהם. בסצנה יומית באוויר הפתוח. אנחנו רוצים לשמור על האווירה, על האווירה הנעימה, על ההרגשה שאנחנו טבע שלב. בדיוק זאת האווירה שאנחנו רוצים, כי זה מה שאנחנו רוצים שיהיה בבגד הזה, מה שמתאים לבגד. אני רוצה לקחת את האיכות, במידה והאיכות לא מספיק טובה, אני רוצה לקחת אותה קדימה. אני קודם כל אומר לו, בוא תעשה לי את הדבר הזה עם ההגדרות האלה. אני רוצה תמונת מוצר להמחשה, ביחס של 900 על 600. כן, נראה לי שזה 2/3 לרוחב. אנחנו עכשיו רוצים לנסות ולראות איך זה יוצא בעצם, ומה אנחנו נקבל מההזמנה הזאת דרך המודל של גוגל החדש, המודל שכולנו חיכינו לו. בואו נעשה איזה בדיקה. המודל נקרא ננו בננה. הבאנו אותו עכשיו לוורדפרס. אפשר לעשות את כל הדברים האלה גם מעמוד המוצר, וגם בעצם לקבל איזושהי המחשה. וואו, מדהים. כבר אני רוצה לראות פה את הבגד כדי שיהיה לנו להשוות. זה הסמלה, זה הסמלה אחרי זה. מדהים, פשוט מדהים. גם שט ארבעים, גם כל מה שאנחנו רצינו. אנחנו רוצים תאורה, זה גולדן אאואר יותר. אז בואו נעשה עכשיו שינוי קל. ואנחנו רוצים תמונה קצת יותר קרובה, לא לונג שט כזה. אני מחק את העניין של העדשה. תמונת פק שוט קרוב, יחס של 900 על 600. ננסה עוד אופציה אחת לתמונה, עשיתי כמה שינויים, עדיין טבע, עדיין אותה מודליסטית, סצנה יומית באוויר הפתוח. תכף נראה מה אנחנו נקבל כתמונה שנייה. יפה, אז קיבלנו תמונה קצת יותר קרובה, המחשה של הבגד הזה על גוף, מישהי אחרת מחייכת בטבע, מהמם. דבר אחרון, ננסה לעשות את זה רקע לבן, נקי. בוא נראה מה נקבל. שזה, אופה, טעיתי פה, לא נורא.
נקי ברמת סטודיו, תאורה בהירה, אנרג'טיק. יופי, זו התמונה החדשה. נחמד לאללה. אני רוצה לוודא, כן, תמונה ככה נראית עם כיסים והכל. והאופציה האחרונה, אמרנו שנעשה גם תאורה ברמת סטודיו, בהירה. Creating joyful with soft, לא, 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 לא. אני לא רוצה שיהיה בוקר. landscape, לא. יופי. שלחנו, עשינו ניקיון, עכשיו זה כבר לא יהיה רקע של טבע, זה יהיה רקע של... ביקשנו משהו לבן, יותר דומה לאולפן. אנחנו גם יודעים פה ישר כמה בזבזנו, כמה זה עלה לנו 13 אגורות לייצר תמונה אחת. אני חושב שביחס למחירות של לא מעט פריטים, אני חושב שזה כלום. זאת אומרת, לשים 13 אגורות, אפילו על 6 תמונות, לא יודע. אפשר לייצר פה גם יותר וריאציות דרך אגב, אפשר לעשות גם 4 תמונות. אז אפשר לעשות משהו הרבה יותר מגוון והרבה יותר מוכר את המוצר, זאת אומרת, סתם להניח אותו ככה בסטודיו, לעומת לצייר זה המחשה עם הדוגמנית, זה שני דברים שונים לגמרי. נראה שזה קצת מתעכב, לפעמים זה לוקח יותר, לפעמים פחות. אני אעשה פה איזה רפרש, ואני אומר לו את הדבר הזה. פוטו-ריאליסטי, שפר איכות ובגד על דוגמנית. כל השאר פחות מעניין אותי. קיבלנו את התמונה, אני רואה בעצם. יפה. אז אם קיבלנו את התמונה, בואו נראה אותה בספרייה רגע. כנראה משהו שם לא נתן לנו את ה-Q. לא יודע מה זה. טוב, אז קיבלנו תמונת משרד של המוצר. אני חושב שזה 1:1, מדהים פשוט. יופי. נמשיך, בואו נעשה עוד איזה בדיקה. ננסה חולצה אחרת, עוד חולצה אפשר. משהו כזה, נראה לי זה קצת מסובך, זה קשה. נעשה ניסיון על משהו קשה. מודליסטית, creating joyful energetic, shoot on modern. אוקיי, אין לנו פה יותר מדי בקשות. רק אני מוודא שההגדרות הן הנכונות, ואני מריץ. תכף נראה. זה המוצר, זו גופייה, צווארון, שרוולים פתוחים. תכף נדע מה יצא לנו. יכול להיות שמשהו פה קורה. צריך לתת לזה עוד טיפה, לפעמים זה יותר מהיר, לפעמים זה יותר איטי. שווה לחכות איתו עוד כמה 10-20 שניות. נבדוק רגע, אולי זה נחת לנו פה. כן, משהו פה יצא אובר פאן. זה קצת יותר מדי פאן. אבל זה כן יצא, צריך לראות למה זה לא עוד יתקן אותנו פה. נקרא לזה סצנת עבודה. רקע לבן נקי ברמת סטודיו, creating, לא צריך יותר מדי אנרג'טיק, רק joyful. אוקיי, ניקח את זה, נרענן שנייה, משהו פה לא יחזיר לנו תשובה טובה. בגד על דוגמנית, אני בוחר תמונה. ואני מריץ.
להיות שיש פה איזשהו באג קטן. כן, הלאה חמוד. לא יודע כמה זה קרוב. דרך אגב, כל התמונות כבר מקובצות באופן אוטומטי על ידי התוספים שלנו. ברמה של לוסלס. וזה בגד אחד. אני רוצה רק לראות את הבגד המקורי. כן, את האמת. זה באמת את הגימור הזה. מדהים. אז זה תמונה של דוגמנית. עכשיו, אפשר לקחת עוד איזשהו מוצר. איזה מוצר אפשר לנסות?